מה זה? מה אבל? מה זה? מה זה? מה זה עופר? מה זאת אומרת? די נשמה. די נשמה. די מגל. די! מה נו? נו. לא תרציני. לא. לא? לא, איפה? לא יודע. פשוט פנים ואופן. לא, איפה אהבת? כן, אבל... כן, אחי. כן. בוא הנה. בוא אליי. נו, לרונלדון. יוכי ברנדס. ז'אק שירן. איתי שבת. לא בשביל בר יוחאי. פרופסור מיכאל ארסבו. ציבור ניוזר. יא דביל. בן 16. תתבייש שלך. אתה דפוק. בוא'נה, מי זה עם הנתינה שלך? שמר איתך איזה אחד. תסתום כבר את הפה המסריח שלך. אני יודע שהדבר האחרון שאני רוצה זה לפגוע בך. אתה נראה ממש טוב. אתה מתוק. בוא אליי, יא יפה אחד. אני באמת אוהב אותך. באמת לא לגל. בייטבול. ריף הדולפינים. אח שלי תאורה. אתה מדהים. אתה נשמה. אתה מלך. אתה נסיך. אתה התפשט בפוטנציה. אתה כפפת סיליקון כזאת בהוצאת מהם חמילת עלוב. טוב, נסיים.